הרבה שנים היו לי נגנים מזרחיים, יוצאי בגדד. אחד מהנגנים שלי, שקראו לו אליהו ידיד, זרק גרעין. הנה, זרק גרעין קטן, וצמח שתיל. והשתיל גדל וגדל וגדל, והוא אמר ככה, אליהו, יום אחד יהיה פה עץ גדול, כמו שאת מגדלת עצים גדולים. הנה העץ, מירי, העץ הגדול. ומדי שנה עולים לעץ הזה תלמידים מרחבי עולם לשאול מה שלום אליהו. שנים עברו. וילדה קטנה ואבא שלה מטיילים. וילדה רואה את השרף הזה על הגזע הקטן והצעיר. היא אומרת לאבא שלה, אבא תראי, העץ הזה בוכה. אבא אמר לה, הוא בכה. את זוכרת שטלטלו אותך, את זוכרת שהניעו אותך. אבל יש בך עוד את התמימות הקטנה והצעירה של מחר יום חדש. את עוד מזהה את זה כדמעות. אז פעם בשבוע הדבר הכי קדוש שהיה לי זה ללכת לסטודיו של ירדנה. שם הייתי מוציאה, בלי לספר סיפורים, בלי להגיד אני נפגעתי, אני לא נפגעתי, הייתי, לא קרה לי, כן קרה לי. שם אף אחד לא נכנס, אפילו ההורים היא לא מרשה להם להיכנס. מירי גדלה פה בעולם של מחול ומחולות, בסודות המחול, אפופי אהבה וטיפול מכל הלב, וצמחה ילדה מחוללת. אצל ירדנה למדתי שיש דרך להוציא את מה שאי אפשר להביע במילים. את הכאב, את השמחה, את הרגשות. ירדנה, שתל שתיל ונתת לו לנבוט, הוא גדל כמו מירי אלון. ספרי לנו עליה. קודם כל כי קטונתי, אבל מהמילה קטן, זה אותו השורש, הגיע יום אחד ילדה קטנה הנה, עם אבא מקסים, החזיק ילדה ביד והכניס לי אותה בדלת. והסתכלתי בה, והרגשתי שזו ילדה שעליי לגדל ולטפח אותה. אני באה מאלואן. האבא מאמץ, זיכרונו לברכה, קראו לו עובדיה אלואן, והוא היה ערבי שהתגייר. אז גם דרך הקטע של הריקוד והמזרחיות, הוא התחבר לשורשים שלו. אז היה לנו יופי של החלפות. אבא שלך בסדר? תמסור לו דש. הוא זוכר אותי. טעם אותו טעם, מתוק, בשל. הזמן, איפה הלך הזמן? הריקוד מתחיל בגיל 3 על המרפסת אצל ההורים, בטירה. אתה זוכר אותה רוקדת? בטח. האנשים שהיו הולכים לטייל, היו עוצרים פה, מסתכלים עליי, מוחאים כפיים ושמחים. זה נולד בי הכישרון של הריקוד. אבל ללכת איתו לסרט בערבית או טורקית בגיל 6, בטירה, ולראות את הרקדניות ולרקוד איתם, לא כל אבא מעודד את הילדה שלו. تحت الشفاء הייתי רוקדת ריקודי בטן, ובתור ילדה שרוקדת ריקודי בטן ולוקחת את כל תשומת הלב ומשחקת אותה בחושניות, אבל בעצם על ידי זה אני רוכשת אהבה, תשומת לב ומקום בחברה, אז בטח שתהיה קנאה. ועוד איך תהיה קנאה.
היו אומרים לי, בבית ספר בכרמיאל היו צועקים ומעליבים אותי ערבייה מסריחה, ובכפר הערבי יהודי וויסחה. אז כך שלא פה ולא שם. וגם פה וגם שם הריקוד עבד. ابوس رجليك لا تبص لفوق وطير في الشوق انا بص واتكلم يا سلام אני ידעתי מה זה נשיות מאז שאני זוכרת את עצמי. ידעתי את הכוח של האישה מגיל 3. עצם זה שידעתי להקסים את אבא שלי, זו הייתה האישה החבויה בי. רצית להקסים אותו? הוא חזק. אבא שלי היה איש מאוד חזק. אם הוא חי פה לבד 40 שנה, בלי משפחה, בלי אחים, בלי אחיות, בתרבות זרה לבד, ושמר על הגחלת הפנימית שלו, הוא איש חזק. בסוף כל פגישה עם איזה גבר, לא משנה מי זה היה, אמר, אם את אוהבת אותו, תתחתני איתו, אם את לא אוהבת אותו, אל תתחתני איתו. אז הייתי אומרת לו, אני לא אוהבת אותו. אבא, בריחה, אונס, אני מדבר על אונס פיזי אמיתי. אתה מדבר על אונס זה, שלא יהיה ברור שזה אבא שלי שאנס אותי מבחינה פיזית. היו גברים אחרים שעשו את העבודה. עכשיו את צוחקת. כי אני יודעת שאנחנו חיים בג'ונגל. אז מה אם אנחנו נראים בני אדם עם חרסינה וקרמיקה? הבן אדם עוד לא בן אדם. עוד הדרך ארוכה להיות בן אדם. שלא נדבר לתת למלאך שבתוכנו, לטוב לב שבתוך כל אדם לצאת לידי ביטוי. הפחד די שולט בנו. אז כשחיים בג'ונגל, נאנסים, נטרפים, נסרטים. לאנס זו חוויה, זה מפגש של חוסר אונים. עם חוסר אונים בכוס, או עם חוסר אונים ברוח. אז אם ניקח אותי אישית, אני נאנסתי בכל המישורים. בכל מיני גילים, עם כל מיני אנשים. דרך התמימות, דרך הרצון לאהוב ולהאהב, דרך שפת הגוף שיש בתוך רקדנית בטן, אז הייצוג הקיצוני של האישה שבי גם יכול היה לגרות. אני הייתי ילדה בת 10, והייתה מסיבה יפה, והדוד שלי לקח אותי למסיבה. אחר כך חזרנו מהמסיבה, הוא נכנס למקלחת, ופשוט תפס לי את הידיים, ועשה עליי מברשת. כל אדם יודע מה זה עננים. אני יכולה לקחת את המילה כאב, ולקחת את המילה אונס על מגווניו, אז כל אדם יכול לגעת באונס שלו, וכל אחת או אחד יכולים להיזכר בחוסר אונים שלהם, ואינשאללה לזכור לא לתת את זה לילדים שלהם ולשמור. למה פגשתי אחד שאנס אותי בבת מצווה של מישהי, והבת שלו הייתה באותו גיל שהוא אנס אותי. באותו לילה של ההופעה. ואני לקחתי אותו אחר כך למקלחת. עשיתי אותו לו באוזן ככה, כמו אימא לילד. הוא ועוד חבר שלו. אתה זוכר? עמדו לו דמעות.
הוא רצה לרדת למטה לרגליים שלי ולנשק אותם. במקום של הריקוד אין פחד מאנשים. הם לא יכולים להגיע. כשהייתי הולכת למערה הייתי מוציאה את הסוד החוצה. יכולה לצעוק, יכולה לבכות, יכולה... הכל. בלי שמסביב ירצו ממני מה שאני לא רוצה. כמו שחיה מלקקת פצעים באיזושהי זולה. זה היה המקום. ואת זה אנחנו לוקחים איתנו. את המערה הזו לוקחים איתנו לכל מקום, לכל רגע שחשוך. כמו המערה. סוד אישי, מקום שנמצא. מפגש של זיכרונות. הוא אהב את הריקוד, אוהב את הריקוד. אני יודע אם הוא לא רקדן עכשיו, באיזשהו מקום. כשעמדתי אצלו בקבר, היה לי חיוך קטן, והבטחתי, גם לו וגם לי, לעשות לו חגיגה גדולה. והחגיגה גדולה זה באיזושהי צורה של חזרה בתשובה לשם, אלואן אל-חוב. וזה היה, זה, כל השחרזדה הזאת, נשבעת לך, זה אלואן אל-חוב. כל אחת מבטא את הצבע המיוחד שלה, אם בתנועה, אם בהבעה, אם באמירה, אמת שלה, וזה מה שיוצר את קשת הצבעים. זה לקבל את הצדדים האפורים ואת הוורודים ואת מגוון הצבעים שיש. פירוש בעברית, צבעי אהבה. אבל הפירוש זה גם השם המשפחה של אהבה. וכשאת זוכרת את עצמך, את זוכרת את המערה שאת ישבת בה, ואת פוגשת את הרגעים האלה אצל התלמידות, אז אין את היהירות. כשאני מסתכלת אחורה, ואני זוכרת מאיפה באתי, אין לה יהירות סיכוי. למירי פשוט יש את הכישרון להוציא מאיתנו את הכי טוב שבנו. להוציא מאיתנו את האיכות, שלכל אחת יש לה את האיכות המיוחדת שלה, לקחת את האיכות הזאת ולהיות הכי באיכות הזאת שאנחנו יכולות להיות. המפתח של העבודה זה להרשות לעצמי בתוכו. כל אחד בא ממקום מסוים. אחד בא מבית ספר למחול, ואחד בא מהמטבח. אחד בא מהמחשבים, ואחד בא ממכירת מכוניות. לא משנה. אבל מתחת לתווית, מתחת לתדמית, מתחת לצורה החיצונית, גר מישהי. הבשלות אצל כל אחד בעניין של להגשים את עצמו, היא מאוד אינדיבידואלית בהתאם לתנאים שהוא גדל בהם, נמצא בהם, והתלות שלו בסביבה. האמת שמירי, חיפשתי אותה כל החיים. וכשמצאתי אותה זה היה בדיוק בשלב הנכון. תמיד היה לי חלום לרקוד. האמת ששמעתי על מירי תקופה די ארוכה לפני זה, אבל עוד לא הגיע הזמן. ברגע שהגיע הזמן ופגשתי אותה, אז איך שראיתי אותה ידעתי שזה זה. אצלי הריקוד בשנתיים הראשונות זה היה רק לשטוף את עצמי, רק להוריד, להוציא, להתנקות. זה אפילו היה בלי מודע, פתאום התחלתי לרצות לתת, פתאום נפתחתי, פתאום החיבוק שלי היה חיבוק שיכולתי מבפנים להרגיש שאני מחבקת. אז אם זה היום בהופעות, אז אני מחבקת את האנשים שבאים לשמוח איתי.
לבוא ולרקוד מול גבר, ולא הרגיש את הזנות שבזה, ולא הרגיש את הפושעת שבזה, ולא הרגיש את הילדה הרעה שבזה, אלא להרגיש משהו שאני נותנת לו, משהו שהוא אחר, משהו שהוא מעבר למה שהוא פוגש ביום-יום. אנחנו מתחברות לכוח הנשי, וגם לכושר הביטוי שאפשר לעשות בידיים ובמגע, עוד הרבה דברים חוץ רק להזדיין. או לגעת אחד בשני רק בשביל לעשות ילדים. אפשר לעשות מסאז', אפשר ללטף. באתי מאוד מבורדקת. זאת אומרת, התנועה לא הייתה מסודרת, לא היה הקשר בין ההבעה לתנועה. ופשוט קיבלתי את הכלים הנכונים לעשות את הסדר בתנועה, להבין את המקום, איפה זה בא, מאיפה זה יוצא. עכשיו, כמו שזה עושה לך סדר בגוף, זה עושה לך גם סדר בנשמה. פתאום פתח להרבה דברים לעשות אותם על הבמה הזאת. מה שבא, איזה נושא שבא, אין אסור, אין מותר. תהיה את טבעית, אמיתית, זה שלך. מה שאתה, איך שאתה, תיתן את האהבה שלך איך שאתה יכול. לא כי צריך להיות מרופדת או עם חזה, או שהיא צריכה להיות, אין חזות. את עצמך את נותנת, את עצמך את נותנת. אני מרגישה שבייחוד הריקוד בטן זה ריקוד רחם. זה יותר מתחבר לזה. פשוט הרי בבטן נמצאות כל הרגשות וכל התחושות ופשוט להתחיל להזיז את זה ולשחרר את זה ולהכיר את זה ולאהוב את זה. אין חוקים, לא צריכה להיות רזה במיוחד, יפה במיוחד, צריכה להיות אישה פשוטה. בשבילי זה קודם כל ריקוד שבא מהבטן. זה אומר שאני רוקדת את משהו בתוכי. No matter what. רגשות, חוויות, תחושות, סיפור. הריקוד בטן הזה חיבר אותי לנשיות שלי, וחיבר אותי ליצר שבי, וחיבר אותי לנתינה שבי, וחיבר אותי לאהבה שבי. דרך הרכות שבו, ודרך החום, ודרך הפתיחות, ולפעמים החוסר גבולות שקיים בו. ותמיד לזכור שזה רק שם, וזה רק טכניקה, וזה רק לי, והנפש שלי משתמשת בו. אז זה לא משנה אם זה פליי או רלווה, וזה לא משנה אם זה פלמנקו, וזה לא משנה אם זה ציצי, או זה לא משנה כל סגנון, זה כלי שאני יכולה לדבר איתו. אינפורמציה לכל התכונות שבי, שהרבה פעמים היה לי קשה איתם בחיים שלי, כמו כאב וכמו עצבות וכמו קנאה וכמו כעס. לצאת לידי ביטוי ולהיות חשובים. זאת אומרת, למדתי להשתמש בכל התכונות שלא אהבתי ולרקוד אותם. זו המתנה הכי גדולה שלי מהריקוד. לקחת את התכונות האלה שתמיד הסתרתי ולרקוד אותם, וכמה שהתכונות האלה שבי היו יותר עמוקות, ככה הריקוד יצא יותר עמוק.
ללוות את זה בתנועה, בריקוד, ולהשתתף בחגיגה הזאת שנקראת לחיות. כל צעד קשה. זה הליכה שהטבע מאלץ אותך להתאים את עצמך אליו. אין יותר מהבית ספר הזה. החיקוי זה בסטודיו. רק בשביל להיזכר מה יש מתחת לאף. תסתכל כמה גוונים יש פה רק לכחול ירוק. יש מים, יש יין, יש דמעות, יש דם. זה הכל מים. יש דגים שלא יחיו פה. מורה גדול. רוצות לייצר, הן יכולות אף בשקט. כשאני נוגעת בכאב שלי, יש לי הרגשה שמירי תמיד עברה את המקום השחור הזה, שהיא יודעת איפה היא. ותמיד עם איזושהי תמיכה, עם איזשהו חיבוק, לא במקומי. היה בי משהו מת שמאוד רצה לחיות, ואפילו לא ידע את זה. חצי שנה, 8 חודשים, פעם בשבועיים הייתי באה לשיעור שלה, 3 שעות, וחיה. דרך מירי חוויתי כל הזמן המון אהבה. גם שהייתי בטוחה שאהבה נגמרה בכלל בעולם, בכמויות, אין יותר מקום של אהבה בעולם. לאדם, באשר הוא אדם, לא חשוב איפה הוא בא, דרך איזה ייסורים הוא עובר, ולא משנה לאיזה מטרה אפילו אם הוא טועה ובא הנה למקום הנכון, הוא מקבל אהבה ממירי. מירי בשבילי היא כמו אמא. היא פשוט לימדה אותי, הנחתה אותי בדרכה המיוחדת. פשוט היא הקוסמת שהוציאה אצלי מהכובע את חדוות החיים. קוסמת? אני מסתכל על הים שמוציא מעצמו דגים ומשתנה כל הזמן, וקוראים לזה גם בשפה מסוימת אמא. כולנו אמהות. כולנו עם רחם, כולנו עם נתינה. אלוהן אל-חוב יש אינסוף.